ממשיכים עם משחק חברה. אני מציע גם לכם בבית, זה משחק כיפי, זה כל אחד אומר את השם שלו ושם של פרשה מביכה של ביבי שמתחילה באות הראשונה של השם. ליאור, לאודר והמתנות. קדימה, יש מספיק לכולם. עיניו, המדי, הקבלן והתשלום על ההובלות, רותם, ריהוט הגן מירושלים לקיסריה, רמי, רוני ברון תמורת חברון, תום, תיק 1000, 2000, 3000, יש כמה שאתם רוצים. פרשות, אפשר גם עם שמות משפחה. שליים, שמפניות וסיגרים עם מיצ'ק, גלילי, גלידת פיסטוק, וכמויות מסחריות, אבוהב, אלוביץ' ובזק ופילבר, אהרון, איפור ושיער ב-20,000 שקל לחודש על חשבוננו, הויברגר, הערבים נעים בכמויות לקלפי, השמאלנים שכחו מה זה להיות יהודים, השמאלנית הקיצונית אירן הדיין. יש כמה שאתם רוצים פרשות, אפשר גם עם שמות אמצעיים. מורדכי, מני נפתלי, פנינה, פאקר האוסטרלי והחוזות שיאיר מתארח בהן. מחלוף. מימרן, המיליארדר הצרפתי. חיזקי. חשמלאי ביום כיפור. בוריס. ביבי טורס, בקבוקים ממוחזרים תמורת כמה שקלים. יש כמה שאתם רוצים פרשות. אפשר גם עם כינויים מהצבא. הלמוט, המטפלת של אבא של שר על חשבון המדינה. אנורקסו. אדלסון ונוני והקלטה של ישראל היום. קורקום, כביסה בחול ששר סחבה מהארץ כדי לחסוך כסף. דובלה, דיווח על יותר ארוחות ממה שהיו סועדים כדי לעשות עוד כמה ג'ובות מהצד. אוי ואבוי. צ'יקמוקון. יש כל כך הרבה פרשות מביכות, אני לא אמרתי פליליות, אני לא אמרתי שהוא השם, אני גם לא אמרתי שהם קרו. אבל יש כל כך הרבה פרשות מביכות שהשם של ביבי נקשר בהן, שמילאו עיתונים לאורך השנים וימלאו את ספרי ההיסטוריה, ורק השאלה היא מה מכל אלה הכי חשוב לביבי? מה ביבי רוצה שיזכרו ממנו? I would like to be remembered as the protector of Israel. That's enough for me. Protector of Israel. כן, זה לא היה בין האפשרויות. זאת אומרת, אני מבין שככה אתה רוצה שנזכור אותך, אבל... ואתה יודע מה, עזוב את ה-51 הרוגים באינתיפאדת הבודדים המשפילה, ואת 72 ההרוגים ב-50 יום שלקח לנו לצאת טקו עם חמאס בצוק איתן, ואת 17 הרוגים באירועי מנהרת הכותל, ואת הכישלון בעצירת הגרעין האיראני, ואת הניסיון המגוחך להרעיל את חאלד משעל, ואת העובדה שקאיה נשכה אותך, והיית צריך לקבל חיסון נגד כלבת. עזוב את כל אלה. בן הדוד שלך, שמעון, העורך דין שלך, איש הסוד שלך, הוא נחקר עכשיו כחשוד בפרשת הצוללות, שאם חס וחלילה היא תתברר כנכונה, היא פרשת השחיתות הכי גדולה בתולדות צה"ל. הפרוטקטור בישראל, אתה לא תצא מכל הסיפור הזה, אלא אם כן, מי יבוא כרגיל כדי לעזור? פסיכולוגים בשירות הציבורי. ואנחנו, בשלב הזה אנחנו. זה יהיה לנו שליטה בה. בואו! מהחקירות, אנחנו לא יכולים להציל את ביבי, אבל לבן אדם יש בקשה אחת, אחרי כל מה שהוא עשה עבורנו, בואו נעזור לו. איך אפשר לסובב את כל הפרשות האלה, ככה שביבי זכר בהיסטוריה בתור הפרוטקטור אוף ישראל? מה צריך במלחמה? אנשים שאומרים כן המפקד, בלי לשאול שאלות. עכשיו תראו איזה יופי, הוא מכשיר את מנדלבליט. העניין הוא שביבי רוצה להיות גיבור ישראל, כמו בספרים הקלאסיים, כמו דני דין, כמו בעזית הכלבה הצנחני, כמו בחסמבה. וגם לביבי יש סדרת ספרים שהוא הגיבור שלה, דוח מבקר המדינה. אני אישית הכי אהבתי, דוח מבקר המדינה וחדר הסודות. כמה סודות היו שם. כל תקציב האיפור המוגזם של ביבי נועד להגן על אזרחי ישראל. ביבי רוצה את אפשרות לאפר את כל האזרחים ולהסוות אותם במקרה של התקפת זומבים או ליצנים סורים. אם נהיה מבודדים במצב חירום, אז אנחנו יכולים לסמוך על בני הזוג נתניהו ששרה אספה מספיק בקבוקים כדי שנוכל לשלוח פתקי קריאה לעזרה לכל המדינות על פני הגלובוס. מילצ'ן הוא נתן לביבי אספקה של סיגרים, ואדלסון הוא נתן לו את ישראל היום, אבל זה רק כי הם יודעים שביבי שומר עלינו. תשאלו כל מילואימניק, אי אפשר להעביר שמירה בלי שיהיה לך עיתון ומשהו לאשר. ביבי גורר את רהיטי הגן שלו כל הדרך, ממעון ראש הממשלה עד קיסריה, רק כדי לעשות איתם בדרך רעש בחזרה לחמאס למטה במנהרות. בין 2 ל-4, והם דופקים עם המטאטא, וככה מגלים אותה. לא, הסיבה היחידה שביבי בכלל חבר של אלוביץ' מלכתחילה, זה כדי שיצביעו יותר בעדנו באום, אוקיי? כי יכולה להיות הצבעה בעד ישראל, ואנחנו נקבל יס אחד, אבל אלוביץ' הוא יודע לקחת את היס הזה ולנפח אותו לגדלים אסטרונומיים. ביבי מינה את איוב קרא לשר כדי שאם האויב יחטוף אותו ויוצאים ממנו באיומים את כל מה שהוא יודע, המידע שיהיה להם זה אלכסון זה אסון, ואסור לאכול שלג צהוב.
זה מה שהוא יודע. אנחנו כבר לא ב-80s, וכולנו כבר מזמן עברנו לסלולר, ובכל זאת ביבי דאג לחזק את בזק ולשמור על המונופול שלה, כי מי יודע, אולי יום אחד רון ארד יתקשר. ביבי, הוא השקיע כל כך הרבה בתקציב שיער, בגלל שהוא יודע שכל זוג מספריים שנמצא על הראש שלו לא נמצא בידיים של ילדה פלסטינית. זה לא נכון. אתה חושב שהוא נהנה מכל הבדיחות האלה על צבע השיער שלו? הוא פשוט חייב, כשהוא יושב בחוץ, מחוץ למספרה ומעשן עם הניירות כסף בראש, הוא קולט תדרים מלוויינים זרים. כולם מתלוננים שיש כיפאון מדיני בשיחות עם הערבים, אבל ביבי צודק, זה לא שהוא לא עושה. הוא עושה בדיקות, הנה הוא ניסה לקדם הסכם קטן, ותראו איזה בלגן, אפילו שקצת באים לקראת איזה בן דוד, הבן דוד ישר בונה לעצמו צבא של צוללות. אז אתם רוצים את כל הבני דודים לסדר נגד? ביבי קנה את הצוללות כאמצעי הגנה, אבל הוא עטף אותם גם בקונדום ענק, בגלל מפקד חיל הים צ'ייני, שלך תדע איפה הידיים שלו ילכו. שמה שקורה עכשיו בדיוק עם פרשת 3000, זה מוזר, אבל זה מוכיח בדיוק שצריך היה להצטייד בצוללות, וכמה זה חשוב. כולם סביב ביבי שוקעים, ורק הוא נשאר יבש. כל פעם שצפות, אתם זוכרים על מה הפאנל? או שאני אזכיר לכם? למה את כועסת? למה? אנחנו שבועיים בתוך החופש הגדול, למה את כועסת? אין לך ילדים. מי השמה? יש מיכאל. אבל הוא עוד קטן, הוא לא... חס ושלום, אל תגיד שמות של הילדים. אחר כך באים בבית ספר, ואין בית ספר עכשיו. אין מי שיגיד להם שראו את השמות שלהם בטלוויזיה. מה, אני כועסת? את חושבת שזה שאני אומר את השמות של הילדים שלך מפריע להם בבית ספר, וזה שאת יושבת עם החולצה הזאת, זה עובר חלק. רצית לומר. ביבי אומר שהוא פרוטקטור, עם כל הכבוד. אדון ביבי, אתה יכול לקבל ממני שיעורים בלהיות פרוטקטור. אתה יודע מה זה שלושה בנים בחופשת הקיץ? קורא לעצמך פרוטקטור, נראה אותך שומר על מדינת ישראל שלוש שעות בממדיון, בסדר? איך שנכנסים, כל אחד מושך לכיוון אחר. הגדול הקביקזה, האמצעי לסללום, והקטן לעשות פיפי בבריכה של הילדים, למעטור לשירותים זה מוות. והכל תורי ענק, בזמן שהם מתגלשים, אמא צריכה לשמור תור במגלצ'ה, שזה סיוט של החיים שלי, כי לתור במגלצ'ה מותר לעמוד רק בבגד ים. אז אני מוצאת עצמי עומדת ערומה, מתווכחת עם ילד בן 8. כן, אני הייתי פה לפניך. כן, אני באתי 200 ב-1988, באתי סבבה. שהם שותים, הם כל הזמן נעלמים, ושהם צצים, זה רק אם אתה תביא לי 20 שקל לארטיק. ביבי, נראה אותך פרוטקטור על סף מכת שמש, אומר לא לילד מניאק שדורש 20 שקל לארטיק. אתה ישבת במיזוג ונתת 10 מיליון שקל לאורן חזן, זה מה שאתה עשית. תודה לכם. באמת, עשינו מה שיכולנו כדי לעזור לביבי להיזכר, להירשם בספרי ההיסטוריה כמר ביטחון הישראלי, כמו שהוא ביקש, מיסטר פרוטקטור, ולאשתו שרה כמיסיס פרוטקטור, ולבן דוד שלו שמרון בתור קאזן פרוטקטור, עם חס וחלילה רוני אלשיך, פאבליק פרוטקטור, נמצא נגדו ראיות. כי כל הפרשות האלה, הצוללות ובזק, הן פדיחה לביבי, אבל הן פדיחה גם לנו, העם, שכבר ארבע פעמים ביבי בחר בו מכל העמים. הלאה!